חזק וברוך, יישר כוח, כבוד הרב המשפיע, הרב הצדיק, בעיניו של קדושים, הגאון רבי אלימלך בידרמן, שהוא מזכה את הרבים, מפיץ תורה. אני זכיתי להכיר את הסבא שלו הגדול, האדמו"ר מלילוב, רבי משה, אבות שכמות חי. הייתי אצלו בתל אביב, בבני ברק, שנת תפשין למד ב', תפשין למד ג', והייתי רואה את הטישים שהוא עושה, זה היה מרגש. כשהוא היה רואה אותי, הייתי בחור צעיר, היה רואה אותי, היה מושיב אותי לידו, ופעם אחת התייעצתי עם האדמו"ר, היה אדמו"ר, אחד מגדולי האדמו"רים, איזה עניין מסוים, מה אבא שלך אומר? אמרתי לו, מלא אבא שלך גאון וצדיק, אתה יכול לסמוך עליו בעיניים סגורות, מה אתה שואל אותי? סמוך עליו, וככה עשיתי, סמכתי עליו. ידידי תורה בידי, איכות ימים ושנים, חזק וברוך. מחר בלילה זה ליל ט"ו בשבט, אני אפסיק קצת מלכות בשר בחלב, שאנחנו עוסקים בזה, ונדבר כמה דברים מענייני ט"ו בשבט. במשנה, תחילת ראש השנה, בדף ב', שם במחלוקת, מתי זה ראש השנה לאילנות. לפי בית שמאי, כבר עברנו את זה, זה באלף בשבט. לפי בית הלל, זה ביום ט"ו בשבט. זה ראש השנה לאילנות, כולם יודעים, בית שמאי בית הלל, הלכה כבית הלל, ככה נפסקה הלכה לכמה עניינים, תכף נראה, שט"ו בשבט וט"ו בשבט זה ראש השנה לאילנות. יש ספר, תמיד אנחנו מזכירים אותו, לפני כ-300 שנה, גאון אשכנזי, אדני פז, הוא כותב שיום ט"ו בשבט זה יום הדין של האילנות, ואז דנים אותם את האילנות, אם יצא פירות טובים, יצא בכלל פירות, לא יצא פירות, זה ביום ט"ו בשבט. אבל הגאון רב חיים נהג, בשנות חיים כבר העיר עליו, זה דבר תמוה. ראש השנה לאילנות, הכוונה היא לדיני עולה, דיני נטע רווי, לדיני תרומות ומעשרות, אבל לא קשור בכלל ליום הדין. הנה תראו, משנה בראש השנה ט"ז עמוד א', שם כתוב, ארבעה פרקים בשנה העולם נידון. באחד, בפסח, נידונים על התבואה. אם יהיה תבואה טובה, לא יהיה תבואה טובה. בעצרת, בחג שבועות, נידונים על פירות האילן. לא ט"ו בשבט, בעצרת. ראש השנה, כל באי עולה עומדים לפניו כבני מרון. ובחג סוכות, נידונים על המים. אלה ארבעה פרקים בשנה שנידונים בהם העולם. לא כתוב בכלל יש ט"ו בשבט. איך הוא כותב? בדפס, הגאון. לפני 300 שנה, כותב שזה יהיה מדהים של אילנות. לכן, זה טעות, שגגה יוצאת לפי השנית, טעות הדבר הזה. ט"ו בשבט זה שייך לדיני עורלה, דיני תערבה, דיני תרומות ומעשרות. כל אחד ימד בספרים ויראה מה פירוש, איך זה קשור, אני לא רוצה להיכנס לזה. זה קשור לדברים אחרים, אבל לא קשור ליום הדין לאילנות. בגמרא שלנו, גם הראשונים הגאונים, לא מוזכר בכלל שט"ו בשבט יש בו איזה עניין, קצת יום טוב, משהו, לא, כלום לא מוזכר. בגמרא שלנו כתוב, ראש השנה לאילנות, לגבי תרומות ומעשרות, לגבי עורלה. אבל לא כתוב שיש בזה עניין. הראשון שכתב בדבר הזה, זה המרדכי. הוא היה לפני 770 שנה. המרדכי, הוא היה חתן שרבי יחיאל מפריש, מבעלי התוספות. הבת שלו, שרבי יחיאל מפריש, הייתה נשואה למרדכי. והוא נהרג, המרדכי נהרג, הוא ואשתו וחמישה ילדיו בגרמניה. כבר אז היה גרמנים שונאי ישראל, והוא נהרג לפני 770 שנה, הרגו אותו בגרמניה, הוא ואשתו וחמשת ילדיו. הוא נחשב היום לאחד מהראשונים החשובים, המרדכי. אשכנזים קוראים לזה מרדכי, אבל זה טעות, קוראים לו מרדכי. החיבור שלו נקרא מרדכי, אתם מדויק להגיד המרדכי. הוא כותב, הראשון שכותב את הדברים האלו, שלא עושים, לא גוזרים גזרות על הציבור, תענית ציבור, אם יש כל מיני בעיות בדור, עצירת גשמים, או בעיות אחרות שיש, לא גוזרים תענית ציבור ביום ט"ו בשבט. וגם כן, לא אומרים וידוי ביום ט"ו בשבט. זה קצת יום טוב, ט"ו בשבט. כמו שכאן מחדשים את השנות עולה,
כאן מחשבים את השנות שנים של תומות ומעשרות, מעשר שני, מעשר עני, יש בזה חשיבות ביום הזה, ולכן לא להגיד בידוי, ולא גוזרים גזרות של תענית. מבין איזה ראיה. וכתוב, ארבעה ראשי שנים הם, אחד בניסן, ראש השנה למלכים ולרגלים, אחד באלול, ראש השנה למעשר בהמה, אחד בתשרי, ראש השנה לשנים ולשמיטים וליובלות, לנטיעה ולירקות, ואחד בשבט, או ט"ו בשבט, ראש השנה לאלולות. כל ראשי השנים האלו שהזכרנו, אחד בתשרי, אחד באלול, וט"ו בשבט, ראש השנה, כל זה חל בראש חודש, אין בהם וידוי. זה חוסי כמו גזרה שווה. כמו שבכל אלו אין וידוי, גם ביום ט"ו בשבט אין וידוי. למרות שזה לא אחד בראש חודש, באמצע החודש, אפילו אחי, כמו כל ראשי השנים, גם כראש שנה לילדות, אין בו וידוי. לא גוזרים תענית על הציבור, גם היום שיש כל מיני גזרות, עניינים של הדת, אם זה היה של הכשרות, שזה ממש גזרה נוראה, אנחנו לא גוזרים תענות, תענית. היו כמה שפנו אליי, כמה מחכמים, הרב, למה אתם לא עושים ברבנות הראשית, גוזרים תענית? לא גוזרים, בזמן שיש מגפה, לא גוזרים תעניות. עכשיו המגפה מתפשטת, כל יום יש 40 אלף נדבקים, אדם צריך להיות חזק, צריך לאכול טוב, ואז יעבור את המגפה, ושלום. אחרי כתוב בהלכה מפורש, שאסור לגזור תענית בזמן של המגפה. צריך להיות חזקים, גם לא תענית שעות, צריך אדם לאכול טוב, כדי שיהיה חזק, אם ידבק, שיעבור את זה בשלום. מה שכן, צריך לעשות עצרות ולהתפלל, שעושים פתיחת ההיכל, בשבת, בשני וחמישי, אם יש, הציבור לא ממהר, בשני וחמישי, אז בשבת. בשבת, לקרות מי שברך, ראש ברוך הוא יפר עצתם, קלקל מחשבותם, כל התכניות שהם רוצים לעשות. מה שהם עשו כבר בקשרות, זה ארז גמור מאוד. שבת שעברה, הייתי בנתניה, בשבת, והגיע לקבל אותנו, רב העיר שם, הרב קנמן בר, הוא נתמך על ידי מרן, שתמך בו להיות שם הרב העיר, והוא פעיל ונמרץ, יש לו קשר עדוק עם ספרדים שם, הוא דיבר, לפעמים כמה דברים, הוא דיבר על הכשרות, והוא סיפר דבר כזה, אני אומר, זה מה שהוא סיפר, היה שם איזה מאפייה, מסעדה עם מאפייה, מקום שהזמינו לחם, במקום אחר, יעלה להם כסף, הם פתחו בצד איזה סוג של מאפייה קטנה כזו, והם מופיעים לחם כל בוקר. הוא בביקורת שלו, הוא עושה ביקורת, הוא משגיח, הכשרות שלו טובה בנתניה. הוא בא משגיח, הוא היה שם שהתבנית של המקום שהופיעים את הלחם, מלאה בגבינה. עשו בזה פיצה, עשו בזה כל מיני דברים של גבינה, ממש גבינה בעין, הכל נוחלך, לא תגיד איזה פינה, מלא גבינה. אמרנו, מה זה צריך להיות? אתה עושה לחם, אוכלים את זה גם בארוחה בשרית. רואים ואבוי, בשר וחלב, אתה מכשיל את הרבים. ולא רק זה, גם בארוחה החלבית אסור לאכול את הלחם הזה. כי לחם שנילוש עם גבינה, שולחן ערוך, סימן צד יזיים ביורה דעה, כתוב, שגם לבד אסור לאכול אותו. לכן אנחנו עושים בורקס חלבי משולש, שיהיה הכר שזה חלבי, שלא יבוא לאכול את זה יחד עם בשר. ואתה עושה לחם יחד עם גבינה, הכל, מה אתה שאני אעשה? אני אשלח לך את המשגיח, שיבוא כל בוקר, עשה לך הכשר לתנור. גם התנור עצמו, כולו גבינה, כולו זה חלוך, גם בעין וגם בלוע. יבוא כל יום, ילקה לך את התבנית, יעשה לך, ידיק את התנור על חום הגבוה ביותר במשך שעה אחת. מה, אתה חושב, תוסיף לי כסף על המשגיח? ולא, אני אסדר איתך. אני לא מוסיף לך שום דבר. המשגיח, אותו כסף שקיבל, קבל גם עכשיו, אני לוקח את זה על עצמי. יבוא המשגיח. וזה צריך להחכות עד שיכשירו. כן, צריך לחכות, שיכשירו את התנור. אני לא רוצה. לא, אתה לא מעוניין? יש לך הכשר שני. תיקח אותו. הוא לקח את התעודת כשרות והלך. הוא מספר, הגיע אליו יושב ראש ארגון צוהר. קוראים לו, הוא רב של שוהם, כן? הגיע, נתן להם כשרות. אותו מפיית על כשרות. והתקשרתי אליו. הרב קלמן בר, מתקשר לרב הזה. ואיך אתה את הכשרות? לא ביררת אצלי למה את התעודת התעודה הוצאתי? כך וככה הבעיה. וכן, הוא נאמן עליי. מה זה נאמן עליך? אתה רואה שהוא אופה לחם עם שיריים של גבינה, נדבק שם החלב, נדבק שם הגבינה? איך אתה תעודת עכשיו? אני אחזור אליך, אני אחזור אליך. לא חזר ולא בטיח, לא שום דבר. אותו סיפור דומה סיפר לי הרב של נש ציונה. גם הוא סיפר לי
אותו סיפור דומה, שהוא הוציא כשרות לאיזה חנות, באו כשרות של צוהר, הם נותנים במקומות שנותנים להם הכשר, נותנים חסה מגידול רגיל, לא מחסלת. מכשילים את הרבים, בעלי בתים בדימונה, באפולה, בירוחם, וגם ברעננה, בעלי בתים רואים דבר כזה, חושבים שזה קשר, רואים בלנק של איזה רב, לא? הם יודעים מי זה הרב הזה, מה מרן אמר עליו, הם לא יודעים בקיים בדבר הזה, לא יודעים, וחזוכים, אוכלים חסלת. הייתי ביום חמישי, הייתי בנתניה, השבוע עוד הפעם, ניגש אליי משגיח כשרות שלהם, של הארגון שלהם, והוא מספר לי, מי הרב לוקחים את החסה, כמות שהיא בתוך הסיר, יש בזה חרקים, טוב, אולי אם אין, כי זה חסלת, מה להם? ישר בתוך הסיר שמים את זה, כל החרקים, כל השטיות, אתה מעיד, אומר, כן, אני מעיד, אני שם, אני משגיח, ואני מעיד שככה, ככה הם עושים, ויש להם רק בעיה של בשולי גויים, יש להם בעיה של משגיח, מי לוקחים משגיחות? נערות צעירות מהאולפנות, שיש ביניהם כל כך חזקים בדת, אני משל המתה, אני אומר את זה, לא כולם, כן, מדי שלא כולם, אבל יש ביניהם כאלו, לוקחים אותם בשגיחות כשרות, הם נאמנות על כשרות, הרי יבוא הבעלים של המסעדה, הבעלים של המלון, הסתכל עליהם איזה מבט, אתה עשית דבר לא טוב, בית עליהם, יפחדו, יועדו, בסדר, בסדר, מעבירים את זה, או יגיד להם איזה מילה טובה, איזה סמלה יפה, מילה טובה, ויפתר אותם בדבר הזה, שתיקו לו. אפשר לסמוך דבר כזה כשרות, אנחנו יחפשנו משגיחים ברבנות, איך התחילה, אנשים גדולים, גבוהים, שהבעלים של המלון יפחדו בהם, שלא יהפוך, איזה אחד ננס אחד, שלא יפחדו. והם מביאים ככה משגיחי כשרות כאלו. אני אומר את זה בדיחותה, כן, לא דווקא. אנחנו עושים קורסים למשגיחים. יושבים, לומדים את ההלכות של המשגיחים. לא כל אחד בא ויהיה משגיח של כשרות. אני עשיתי להם כמה פעמים ברבנות הראשית, אספתי את כל המשגיחים, אמרתי להם הלכות, אנחנו משתדלים להקל, מה שמותר לה, אנחנו משתדלים, לדברנת, כל הדברים האלו, אבל מסבירים להם את ההלכות, מה אפשר להקל, מה אי אפשר להקל, ככה מן הבא ליד, לא צריך גם משגיח צמוד, הם אומרים, מספיק שבוא לבקר משהו, שעה ביום עד כמה, משהו, ביקור וזהו, גמרנו, המשגיח, הבעלים הם לא דתיים, רואים שהמשגיח לא נמצא עכשיו, הם נותנים הכשר לחנויות שפותחות בשבת, היה עליי בגץ, לפני שנתיים, שלוש, איזה חנות אחת, תביא משגיח, וכמו שאתה עושה בבית מלון, תביא גם כן לחנות, פחים בשבת. אבל זה חילול שבת בפרסיה, עוצרים הרכבים, עוצרים אוטובוסים שתיירים, באים, נכנסים, איך אפשר? תביא משגיח, מה ההבדל? המשגיח לא צריך להתפלל, המשגיח לא הולך לשירותים, המשגיח לא הולך לבית לעשות קידוש וחוזר, הוא גם לא 24 שעות כל מה שם נמצא. מיד שהמשגיח לא נמצא, הלך להתפלל, הלך לשירותים, ואיפה כובע כובע ויער ואיניש, יבוא הבעלים, הם חילונים, חיילי שבת, יבוא ויוסיף מים למחם. פתאום הגיע אוטובוס של תיירים, שלא חשבו על זה מראש, רוצים, אין מספיק אוכל. הוא אומר, המשגיח הלך לשירותים, יאללה, יוסיף משהו באוכל, הנה, בשל להם בשבת. בשל בשבת, הגדירה נאסרת, האוכל נאסר, הכל. איך אפשר לתת הכשר למקום שפתוח בשבת? איפה יראת שמיים? אני סירבתי. הגיעו שהוא נגדי בגץ. היה גם כן חנות אחד בצפון למעלה, מוכרים במקום אחד כשר, מקום אחד לא כשר. ובאים חיילים שלנו. חיילים שלנו, הרבה מהם מסורתיים, אשכנזים, ספרדים, יש ביניהם מסורתיים, שומרים על כשרות. אז הם באים לכאן, לא, חלק הזה זה לא כשר. אל תקנו מכאן, תקנו מכאן, פה זה כשר. מי הבעלים? בעלים אדם אחד. הוא הבעלים שגם זה וגם זה. הוא מאכיל טרפות לעם ישראל, לחיילים האלו המסכנים, והוא גם מאכיל להם כשר. חלק הזה כשר. איך אתה יכול לסמוך על בעלים כאלו? אם התעבו דברים וכלים, לא, הכל חד פעמי. וחד פעמי עכשיו נהיה ביוקר. אתה יכול לסמוך על החד פעמי שאגיד לך? איזה נאמנות יש לאדם הזה? הבא אולי ראשי המחלקת הכשרות, כל דבר ימים שואלים אותי, מתייעצים איתי. אמרתי, לא לתת להם הרשר. אין לו שום נאמנות, יכול להחליף דברים, שום דבר. יש שם משגיח שיש שם 24 שעות, זה לא שייך. הגישו בגץ, הבעלים של החנות שם בצפון, הגישו בגץ ודין. אני לא מתחשב בחיילים, הפוך. אני רוצה לשמור על החיילים, שיכלו כשר. שאלתי לפני שנים את מרן האבא, שאנחנו רוצים להחזיר אנשים בתשובה. וכבר התחילו להתקרב. הייתי הולך לפני 30 שנה, שבתות, שבת שכולו תורה,
בכל עיר בארץ הייתי הולך, ואנשים מתחזקים, מתקרבים, מה אני אחזק אותם? שמירת שבת כהלכתה, טהרת המשפחה, חינוך הבנים, יש דברים חשובים, מה? אמר לי הרב, יש פה דבר מדהים, אמר לי הרב, דבר ראשון, תחזק אותם בקשרות, שיוכלו כשר. אם אדם אוכל לא כשר, אוכל חסד, תולעים, או אוכל כל מיני דברים שלא כשרים, ובשלו בשבת, או החליף משהו באמצע הלילה, לחמים ערבים בבשר וכדומה, המוח שלו נהיה מטומטם, טמטם בם, ואז הוא לא יכול לקבל שום דבר של קדושה, הוא לא יכול לחזור בתשובה. א' ב', שאפשר להחזיר אנשים בתשובה, שיהיה להם כשרות השולחן, ואז תוכל לשכנע אותם. הגיש עליה בגץ, למה אני לא נותן הכשר לחצי של החנות? זה נמשך הדבר הזה. אני עניתי לבגץ, כתבתי להם כל ההסברים, מה עשו הבגץ רק אל תפילה במקווה, כל מיני גזרות שעשו שהם אני לא יכול לפרט כאן, רק כל מיני גזרות, בכל דבר בגץ מתערב, חבל, הם מתערבים לרופאים, איך לרפות, לעשות ניתוח, איפה, אגיד, אם היה הבעיה פה חזוני, שהם מתערבים לו, אולי אתה אומר לו לעשות ניתוח, הם לא מתערבים, הם כאלו, הם לא מבינים ברופאה, הם לא מבינים, בהלכה הם מבינים, בתורה הם מבינים, אז הם בכל דבר הם מתערבים. אבל זה המציאות, זה המציאות שהם כנראה מתערבים. החוק החדש, אנחנו לא רוצים לכשר, הרבנות הראשית, יד, יאללה, ארגון צוהר, באים. ופשטו גם בכל הים, מוכרים, פועלים, עובדים, מורידים כסף מהמשגיח, כמה אתה משלם משגיח? נגיד 1,000, בוא תיקח 600, רק תיקח אותנו. אנשים לא מבינים בזה שום דבר. לכן אני עזרתי, אמרתי, לא נסמוך על ההכשרים האלו. היה איזה אחד שהציע עליי חוות דעת, שהוציא עוד חוות דעת, לא מעניין לנו. אנחנו מקבלים בעצמנו את הגורו מפני איש, אנחנו לא מפחדים מאף אחד, בקדוש ברוך הוא אנחנו מפחדים. ולכן אנחנו צריכים להזהיר את הציבור, לא לסמוך על כל ההכשרים האלו, רק הכשרים של רבנות, ורוב הרבניות, אני מדגיש, רוב הרבניות, ודברים כאלו הם בסדר. יש אולי איזה מעטים, מעטים, אבל הרוב הם בסדר גמור. אפשר לסמוך עליהם, בתנאי שזה רבנות הראשית לישראל שלנו. אבל אם זה, זה משהו אחר, של צוהר וכדומה, לא לסמוך על זה, פשוט, לא לסמוך על הדברים האלו. אדם יכנס לחנות, איזה הכשר יש לך? צוהר? לא, לא, אני לא סומך על זה. ואנחנו תראה עוד אחד ועוד אחד, אולי יקנע, יחזור בו, ויקח בחזרה את הכשר שהיה לו לפני כן. לא צריך לחשוש, צריך לדבר על זה בצורה ברורה. הייתי בנתניה, הייתי השבת ברעננה, ולפניך הייתי בבת ים. כל מקום שאני הולך, אני אומר לו את הדברים האלה לציבור, אני לא מפחד. אני מדבר, אני אומר, רבותיי, לא לסמוך על הכשרים האלו, יש לנו הקדוש ברוך הוא בעולם, יש לנו בורא עולם, לא מפחד משום דבר עם האלו. שרצו עליי עוד חוות דעת, לא מעניין אותי הדברים האלו. יש לנו תורה קדושה, יש לנו. טוב, אם רוצים אבל להתפלל, תענית ציבור, אנחנו לא עושים, בסדר. אבל להתפלל, שאפר עצתם, כן מחשב אותם, דיברתי כמה פעמים עליי מה שהם עושים עם הגיור, זה נורא והיום מה שהם עושים עם הגיור. זה עומד לעבור. הרב דרוקמן אמר שהוא מסכים שרבני ערים יהיו מגרים, רק הוא צריך שיהיה בהסכמת הרבנות הראשית לישראל. אני תמע עליו. איך אתה מסכים? הרב אלישיב התנגד, אבא שלי התנגד, כל גדולי הדור התנגדו. כל הכבוד לדרוקמן, הוא כמו מרן בתורה, הוא שווה לרב אלישיב למרן, איזה פער, זה נורא. אז מה אתה חולק על מרן? מה אתה חולק על הרב אלישיב? הם נגד רבני ערים, כי הם רוצים לתת לרבני ערים כמו שלהם, של שואם, של כמו תאלו. זה המטרה שלהם. אז מה אתה אומר, זה טוב? מה זה טוב? איזה טוב זה? זה גרוע ביותר הדבר הזה. צריך ללחם את הדבר הזה. אם יעשו דבר כזה, אני אכנס למועצת רבנות, ואולי נחליט בתאום עם גדולי ישראל, לעשות ספר יוחסים. כל אחד יבוא, ונרשום אותו, עושה פנקס, ספר א' ב', ספר יוחסים. אי אפשר לסמוך על זה, נורא ביום, הם מחבלים בכרם ישראל. יש להם דעות משונות מאוד. יש אחד, הראה לי כתב שכותב, זה הרב של שואם. מה הוא כותב? יש גיור להצטרף ללאומיות של עם ישראל, שיהיה מסורתי. ואם באמת הוא יהיה מסורתי, שיבוא לבית כנסת ויעשה קידוש, אחר כך יסע לים, יהיה מסורתי באמת, אני מקבל, שיגרו אותם. מה זה, אתה מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. זה כל הראשוני, הגמרא אומרת, אם אדם קיבל גר, קיבל את כל התורה כולה, חוץ מצווה אחת דרבנן, אסור לגייר אותו. הכל הוא קיבל, תייג מצוות, דאורייתא קיבל את הכל, דרבנן אחד הוא לא מקבל, אסור לגייר אותו. ואתה כותב, ראיתי, הראו לי מאמר שלא הראו לי, אתה כותב שאם הוא יסתרף ללאומיות של עם ישראל, יש לאומיות ויש דת ישראל, מה השטויות האלו? או יש אחד כותב בהסכמה של ספר זרע ישראל, אחד רבני הערים שלהם, כותב בהסכמה, אני מסכים לגייר את כולם, כל אלו שעלו מרוסיה, בתנאי שיעזבו את הכנסייה, לא יכלו לתאר לכנסייה, עבודה זרה, ודבר שני, שישמרו שבת באיזה מידה שהיא, כך הוא כותב.
אם לא הייתי רואה את זה כתוב, לא הייתי מאמין. זה יעבור החוק הזה, זה נורא והיום. זה הבעיה של החוק הזה. הבעיה של אותם הרבנים האלו שרוצים להעביר אותם, שהם יוכלו לגייר. אני לפני 7 שנים, 8 שנים, הייתי חדש ברבנות, הגיע אצלי סגן שר הדתות שהיה אז מהבית היהודי. הוא הגיע אצלי, שתשכנע אותי, שאני אסכים לגיור של רבני ערים. אז היינו אנחנו, זאת אומרת החרדים, היו באופוזיציה. אז לא היה לנו השפעה. הוא בא לשכנע אותי, הוא הכין חוק שרבני ערים יגרו. אמרתי לו, יש בעיות רבני ערים. רב עיר מכיר את הגבאי. הגבאי נותן לו פתיחת הערכה, נותן לו עלייה לתורה, נותן לו כנדרה, מכבד אותו. אחר מחותה עם הבת של הגבאי, או בדודו שלו, הכירה איזה גוי, כבוד הרב, כמה אני עושה לך כבוד, תעשה לי טובה, תגייר את האדם הזה. איזה גיור, הבת שלו לא דתייה, הגר לא מקבל מצוות, לקחת. זה פתח לדברים נוראים, מה שקורה. אני סיפרתי שהיה רב עיר אחד לפני 30 שנה, בתקופה שהרב מדריכה אליי, הוא היה רב ראשי, גייר וקיבל $2,000. החבר שלו רב עיר, מקום אחר, קיבל $5,000 קיבל, מאשר הקהילה שלו. ולכן הרב אלישי, לכן מרן זצ"ל שהם גדולים באמת, רבותיי. יש כל ימיהם בתורה, זה גדול באמת, שקועים בתורה, כל ימיהם, בקיאים בכל התורה כולה. לכן דעתם יהיו נגד זה. צריך ללחם בדבר הזה, אבל לעשות. אם יעשו דבר כזה, אני מודיע, אנחנו נשקול את הדבר, לעשות ספרי יחסין. לא עושים דברים כאלו, להכניס את כרם ישראל, גרים כאלו. וזה בכמויות, רבותיי. הם לא יגרו 1 או 2. מחכים להם שם 500,000, קרוב ל500,000 שאנשים רוצים לגייר אותם ככה. ילדים קטנים, לגייר אותם. איך יוצא בית חולים, לפני שעושים תעודת לידה, לפני כן, מטבילים אותו, יאללה, גיור, יאללה, גרם, יאללה, גרם. אמא שלו גויה, הלכת לכנסייה. אולי תיקח אותו איתו אחר כך, שיגדל, תיקח אותו לכנסייה, תיקח אותו. זה גיורים. טוב, אני אומר, כל זה הסתעפתי, אנחנו עכשיו לא עושים תענית. היה ראוי לעשות תענית, אם לא היה מגפה, לקרוא עצרת ועצרה ולעשות תענית, ותדעו לכם שהרבה רבנים מחזקים את ידינו, לא משנה מאיזה חוג הם באים. הרבה רבנים, ראשי ישיבות, כיפות סרוגות, באים אליי, מחזקים את ידינו, אנחנו איתך, כבוד הרב, אנחנו איתכם, הרבנות הראשית לישראל, ושאל אולי רוב הרבנים, גם הרבנים הכיפות סרוגות, הם מחזקים אותנו בכל הדברים, אם זה בקשרות, אם זה בגיור, גם על הכותל הדרומי שרוצים לתת את זה לרפורמים, הם מחזקים אותנו בדברים האלו. זה ברוך השם, יש דעה רווחת בנושא הזה. אז אנחנו לא יכולים לעשות תענית, בגלל שעכשיו יש לנו את המגפה הזו. אדם צריך להיות חזק, עשה תענית לא יכול לעבור את המגפה. לכן לא עושים תענית, אבל אנחנו נעשה עצרת תפילה. כל אחד ואחד, פתיחת היכל, כל שבת ושבת, שיגידו מי שברך, צריך לנסח איזה נוסח, אני נחשוב על זה. איך לנסח איזה נוסח, מה לומר את זה בפתיחת היכל, ואסור לשתף איתם פעולה. חכם שלום כבר הכריז, זה גם אני אמרתי בזמנו. אסור לשתף אותם פעולה, אסור להביא אותם לכל מיני הרצאות, כל מיני כאלו. אסור לשתף אותם פעולה. אלו מחריבי הדת, מחריבי היהדות אלו. אחרי צריך ללמוד בפרץ, שלא יהיה דברים כאלו. אני חוזר בחזרה. בספר תיקון יששכר, הוא היה בדורו של מרן בית יוסף. הוא כותב, נהגו ליתן על השולחן פירות משבעת המינים, בליל ט"ו בשבט. הוא הראשון שכותב את זה. לפני 450 שנה, 500 שנה בערך, הוא כותב, הוא היה מקובל גדול, הוא כותב שנהגו להביא על השולחן פירות שבעת המינים. אנחנו מוסיפים יותר, לא רק שבעת המינים. מביאים מנגו, מביאים תפוז, פרחץ, כל הפירות כולם מביאים, חרובים, אבל העיקר זה פירות שבעת המינים. כנסת הגדולה, מרן החביב, לפני 300 שנה, הוא מעתיק אותו, בתיקון יששכר. המגן אברהם, גם כן מעתיק אותו. גם היום בזמננו, שפירות שבעת המינים, הם לא משהו מיוחד כמו שפעם היה, אבל עדיין, השתבחה בהם ארץ ישראל. ארץ חיטה וסעורה, גפן, תהנה ורימון, ארץ שמן ודבש, תמרים, השתבחה בהם ארץ ישראל, אז גם היום, שזה לא כמו שפעם היה, אפילו לאחי, תראו בגמרא, מסכת כתובות, בדף קי"א עמוד ב', אמר אומרת, אמר רבה בברחנה, לדידי חזה לי זבת חלב ודבש, של כל ארץ ישראל. אני ראיתי איך בארץ ישראל, כמה זה זבת חלב ודבש. והוא מספר, הוא ראה מקום אחד, שהעיזים היו רועים, באחו, רואים למטה, היה שם תמרים למעלה, נוטפים דבש, נוטפים דבש, וכל העשבים גדלו, עבים, שמנים, והעיזים אוכלים את העלים השמנים האלו, הטובים האלו. ואז יש להם ריבוי חלב, החלב נשפח, למעלה, תמרים,
מטיפים דבש, עייזים מזלים חלב, אומר 22 פרסה, הלכתי, היה כמו נהר, חלב ודבש. זה מספר רבה רבה חנה בכתובות קי"א. תראו מה זה, איזה שבח היה פה בארץ ישראל. אבותינו גמרו שהיום זה לא ככה. עכשיו הגמרא מספרת עוד, רבי מאיר ורבי שמעון וחבריהם, לא כתוב כמה חברים, נכנסו אצל בעל בית אחד, הביא להם הפרסק, הפרסק הביא להם, אכלו ממנו והותירו, כך הפרסק היה גדול, היה כמו אבטיח הפרסק, ואכלו ממנו והותירו, היה כולו עסיסי. עוד הגמרא מספרת, רבנו הקדוש, רבי, אמר פעם לרבי חייא, תראה לי את הכרם שלך, יש לך כרם גדול, כולם מספרים, תראה לי אותו. הלך, הראה לו אותו מרחוק, אתה רואה שם, בהר, זה הכרם שלי. מה? יש לך ראשי בקר בכרם? יאכלו את הכל, מה אתה עושה? חכה, חכה. התקרב לכרם, ואז הוא רואה ענבים. כל אשכול היה נראה כמו ראש של פרה. הוא מרחוק ראה, מה יש לך, יש לך, יש לך פרות בכרם, יאכלו את הכל? הוא אומר לו, תבוא תראה. זה היה, היו לו עושים, היה ענב אחד, לוקחים כסם של שיניים נקי, לוקחים, עושים חור, שותים אותו, בורא פרי הגפן, היה כל כך עסיסי. היו מחפשים את הבגדים ביין. כך היה, פירות שלנו, ככה היו חשבים, פירות של חבר ארץ ישראל. היום, לא ככה, אפילו אחרי, אנחנו מקפידים בזה. מקפידים לכמה הלכות. למשל, דוגמה. מחר בלילה, דרך אגב, אמרתי שתיקון לזכר כותב, להגיד את התיקון, מרן מעולם לא אמר את התיקון בליל ט"ו בשבט. מה שאני זוכר, במשך עשרות שנים, עם הבנים, אחר כך עם הנכדים, הוא לא אמר את התיקון. מה שכן הרב היה עושה, האמא עליה השלום, אותה מקפידה, להביא את כל המשפחה בליל ט"ו בשבט, מגבש, ואתה עשה מהפירות על השולחן, מרן היה נכנס איתנו, היה יושב לומד, כשכולם היו מגיעים ויושבים, הרב, כולם הגיעו, אני נכנס, ובחרנו אותנו שולות בהלכה. מה עכשיו קודם? נו, יש פה פרי האדמה, יש כאן פרי העץ, יש פה שקול, יש כאן מזונות. מה מברכים קודם כל? היה בחן אותנו. בברכה האחרונה, ברכה ראשונה, וזה מה ברכתו? ברכה אדמה, העץ, מה ברכתו כל דבר? כותב אבו דרם, בדף הראשון של הלכות ברכות, זה אחד מהראשונים. הוא כותב, שמה שאמרו, כל הנהנה מן העולם הזה, בלי ברכה כאילו מעל, זה אפילו אם ברכתי שהכל, וברכתו ברכות מהם, על כולם, אמר שהכל יצא את החובה, הוא יצא את החובה, אבל עדיין מתקיים בו כאילו מעל. אבל למה בירכתי? יצאתי את החובה. תן לכל יום ויום כברכתו. זה אדמה? אדמה. זה שהכל? שהכל. אם שינית? בסדר, יצא את החובה, לא חוזר לברך, אבל עדיין כאילו מעל. במאירי וגם מהר"ן משמע לא כדבריו, ואני מזכיר אותו, כמה זה חשוב לדעת הלכות ברכות, וזה מה שהרב היה עושה לנו. היה בוחן אותנו כל מיני שונות, לפעמים היה מחידושים, אומר לנו קושייה, תירוץ, בעיקר בענייני הלכה. הרב בא לעולם הזה בשביל ההלכה בעיקר. זה היה, תראה לנו הרבה הרבה עניינים של הלכה, זה הזדמנות. יש לכם 24 שעות עד מחר, כל אחד ייקח את הספרים של מרן או הלכות יוסף, הלכות ברכות, יעבור קצת דברים, דיני קדימה בברכות, דיני ברכה האחרונה, יעבור הלכות, להיות כל איש שרם בביתו, כל אחד ואחד יבוא לבית שלו, ויגיד דברי תורה, לא דווקא דברי אגדה, יגיד דברי תורה, דברים של הלכה למעשה. למשל, יש לפני הפירות, שכולם מכירים עליהם העץ, ביניהם שבעת המינים, זה לפניו. יש מנגו, יש חבושים, יש כל מה שמכירים עליו העץ, ביניהם יש תמרים, יש רימון. קודם כל יקדים שבעת המינים, ואחר כך ייקח פיחותיהם שוות, כולם העץ יקדים שבעת המינים, ואחר כך פירות אחרים. אם היה לפניו פירות, שאין פיחותיהם שוות, היה בננה, אננס, ופירות של העץ. איזה מהם שירצה יקדים? כאן הוא כבר לא חייב לקחת דווקא שבעת המינים. האשכנזים מחמירים בזה. יש להם מגע אש, להם מחשתבות, אנחנו אין את זה. אם פיחותיהם, אם דם שוות, זה האדמה וזה העץ, אז מזונות ראשון, כמובן, מזונות ראשון, ואחר כך איזה מהפירות, איזה מהם שרוצה יקדים. הוא אוהב יותר את הבננה, הוא אוהב יותר את האננס. הוא לא חייב להקדים שבעת המינים. יש שם שבעת המינים, אבל איזה ברכותיהם שוות. הכל העץ, ברכותיהם שוות, שבעת המינים קודם. אין ברכותיהם שוות, איזה שרצה. הרמב״ם, הוא כותב במקרה שלנו, שאין ברכותיהם שוות, יקדים את החביב. מה שחביב עליו יקדים. מרן לא כותב את זה בשולחן ערוך. מרן הביא בסתם ויש. סתם, סעיף הראשון, לרמב״ם, סעיף ב', כתוב בספר הראשון,
אם אין ברכותיהם שוות, איזה מהם שרוצה ייקח. ולהרמב״ם, שימו לב, ולהרמב״ם ייקח את החביב. זה סתם ויש. מרן פוסק כמו הסתם. לא צריך להקדים את החביב. מה שבא ליד שלו עכשיו בידו, יש כאן אדמה ויש פה עץ, קוראים, מה שבא לידו יכול לקח. איזה מהם שהם שרוצה יקדים. הייתי אחד שיקשה על ההלכה הזו, זה כתוב את זה בקוד יוסף, לפני מועדים, לפני כ-35 שנה, תפשין במזיין, יצא המדורה הראשונה, וגם כמרן חזר על זה בחזון ובדיה ברכות, הייתי אחד שיקשה על זה, הרי שאני מחלוק את הרמב״ם והראש, הדעה הראשונה זה הראש, איזה מהם שרוצה יקדים, אין ברכותיהם שוות, ייקח מה שרוצה, הדעה השנייה זה הרמב״ם, שיקח אביב, למה מרן לא פסק כמו הרמב״ם? הרמב״ם נגד הראש, הלכה כמו הרמב״ם, תמוע על הרב, ולכן הוא חולק על הרב, כתב הלכה למעלה, פריקת השם, הלכה למעלה, ולמטה הוא חולק על הרב, למה הוא בקשה, הרמב״ם, זה לא נכון, זה טעות, כאן יש לנו כמו דעת הראש, 25 ראשונים, הבאנו את זה בעקות יוסף, יש שם 25 ראשונים כמו דעת הראש, יש לה 5-6 ראשונים כמו דעת הרמב״ם, כותב מרן לבית יוסף, בהקדמה שלו, כשאני רואה 3 עמודי הוראה, אני פוסק עם אותם, עריף הראש הרמב״ם, אני רואה 2 מתוך 3, מחלוקת ביניהם, יש רוב ומיעוט, אני עוסק עם הרוב, וכאשר 2 עמודים חולקים ביניהם, והעמוד השלישי לא גילה דעתו, מי זה? הרמב״ם והראש חולקים ביניהם, או הראש והעריף חולקים ביניהם, עריף הרמב״ם לא מוצאים הרבה שחולקים, כשאני רואה 2 עמודים חולקים, והעמוד השלישי לא מסכים בכלל דעתו, איך אני אעשה הלכה? לפי דעת אותו אחד שיקשה על הרב, מה צריך לעשות? כמו הרמב״ם, נכון? לא. כותב בית יוסף, אני אלך אל המקום אשר יוליך אותנו הרוח, רוח אלאים קדישים, שהם רובם של ראשונים, הסמק, הסמק, התרומה, מונה את הראשונים, הרן, מונה אותם, הולכים אחרי רוב הראשונים. הנה המקרה שלפנינו בדיוק. כאן דעת הראש, שאיזה מהם שירצה יקדים. אין ביכותיהם שוות, יש שם האדמה, יש שם העץ, מה שירצה ייקח. דעת הרמב״ם ייקח את החביב. יש 25 ראשונים כמו דעת הראש. זה רוב הראשונים. ראש והרמב״ם הולכים אחרי רוב הראשונים. אז מה אתה מבקשה על מרן? ככה חלוק מהר על מרן? אני הערתי מכאן גם כן, והלכה דומה אני קצת מסתעף. בענייני ביעור פירות שביעית. צריכים לעקוב אחרי העיתונים הדתיים. בסדר. צריך לעקוב אחרי העיתונים החרדים. שם כתוב תאריך. של הפירות שנגמרו מהעץ. מה שקלה מן העץ, קלה מן הבית. צריך להוציא את זה מהבית. מה שנגמר מהעץ, הם קודמים. תאריך זה וזה, יין ופסח למשל. כל מה שיש תאריכים יש. לעקוב אחרי הדברים האלו. מה זה ביעור פירות שביעית? מחלוקת הרש והרמב״ם. לדעת הרמב״ם זה ביעור כמו עושים ביעור חמץ. לך לים המלח, תזוק את זה במלח. אתה לא יכול לגעת במלח, לך לים התיכון. תזוק את זה בים התיכון. רק שלא יראו אותך, יצאו לך אחר כך כנס, אתה מחלך את הים, כן? אבל יזרוק את זה בים, יאבד את זה, ישרוף, אי אפשר לשרוף תפוזים, פירות, אי אפשר לשרוף. פירות שביעית, כמובן, פירות שגדלו לא ביתר המחירה, אבל הפירות שגדלו באופן רגיל, שזה קדושת שביעית, מגיע הזמן הביאור, קלה מן הבית. מה קלה מן הבית? איך תקלה מן הבית? ים המלח, בים, תאבד את זה. זה הרמב״ם. הרש חולק. ביעור פירות שביעית זה הפקר. אתה רוצה את זה בחדר מדרגות, תבוא לפני 3 חברים שלך, יש לי בחדר מדרגות כמה קופסאות של יין, אני מפקיר אותם. או השאר הפירות שלפי התאריך שיש. ירוץ מיד לזכות בזה הוא. שלא, יש כאלו פקחים, מפקירים את היין עם הבית שלו, הרשות שלו, שלא יקנו לו רשות, מפקיר את הבית שלו. היה פעם מקרה אחד, מישהו שמע שהפקיר אותו, רץ מיד הבית שלו, זכה בבית שלו, גמרנו, הבית שלי, זכיתי וזה. הלכו לדין תורה והיה ביניהם דיונים. אבל אדם לא צריך להפקיר את הבית שלו. מפקיר את, עושים את זה בחדר מדרגות, נגיד אני מפקיר את זה, ושלושה, חזר וחזר, זה דעת הרש. בעקוד יוסף כתוב, הלכה כמו דעת הרש, לא כדעת הרמב״ם. באור לציון כתוב, לא כך. פסק הלכה למעשה, ביעור פירות שביעית, לבאר את זה מן העולם, ים המלח, ים התיכון, אם זה שם לשרוף, תשרוף את זה, כמו דעת הרמב״ם, הוא עושה כלל, יש לנו רמב״ם נגד הרש, הלכה כמו הרמב״ם, הוא מסתייע, אבקת תוכל סימן י',
מרן בית יוסף, כותב שהרמב״ם היה מרד ההתרעה בארץ ישראל. גם בסימן המדבט הוא כותב שהרמב״ם היה מרד ההתרעה בארץ ישראל. זה ידוע הדברים. אז הרמב״ם נגד הרעש, כמו הרמב״ם, כך כותב, מאור לציון. ואני הערתי עליו, מלכות יוסף, אחר המחילה. הוא היה אדם גדול, אהור לציון. אבל ידיעת התורה כמו מרן, לא היה כמו מרן. אף אחד לא הגיע לדרגה של מרן בידיעת התורה. ואני הערתי עליו, קודם כל, ממערה בן חביב וכפות אמרים. כותב מפורש שמנהג ירושלים היה, ביעור פירות שבעית, להפקיר אותם, ולא לבער אותם מן העולם. דבר ראשון. דבר שני, מה שאנחנו הערנו, אחר כך הרב הביא אותנו במאור ישראל, וחיזק את ידינו. הערתי מהקדמה של הבית יוסף. הוא כותב בהקדמה שלו, שיש מחלוקת בשני העמודים, יכול להיות שזה הראש והרמב״ם. הנה, גם במקרה של ביעור פירות שביעית, זה הראש והרמב״ם. שתי העמודים חולקים ביניהם. מה אנחנו עושים? הולכים אחרי רוב הראשונים. הבאנו בהלכות יוסף שביעית, רוב הראשונים, שכולם סוברים כמו דעת הרש. הרמב״ם כמעט מבטא הכל לבדו. יש לך את רוב הראשונים, כמו דעת הרש, כמו דעת הראש, שמה זה ביעור פירות שביעית? כדאי להפקיר את זה. יש לך את הרמב״ם נגדם, איך ההלכה? כמו רוב הראשונים. שיצא הלכות יוסף הראשון על שביעית, 30 שנה בערך, מישהו הלך לגאון הרבי ציון לבשור, זכר צדיק לברכה, יראה לו מה שכתבנו. הוא מביא את כבודו, ומקשיע על כבודו מבית יוסף מפורש. מסתכל, תביא בית יוסף, תביא. יראו בית יוסף, מסתכל בהקדמה. סוף ההקדמה, לקראת סוף ההקדמה, יש את הקטע הזה. הוא קורא את ההקדמה, הוא רואה נכון, אני מעתיק נכון. כתוב מפורש, שני עמודים חולקים ביניהם, ההלכה, כמו רוב הראשונים. הוא שתק, אחר כך הוא אמר, אני לא רגיל לפסוק ככה. אני רגיל לפסוק כמו הרמב״ם. מה זה אתה לא רגיל? מחילה מכבודו, כן? מה זה אתה לא רגיל? יש לנו מרן בית יוסף. כמו עושים בקדמות אחרים. זה הקדמה הלכה למעשה. זה כללים בפסיקה ההלכתית. כותב בית יוסף, שני עמודים חולקים ביניהם, הולכים אחרי רוב הראשונים. אז למה אתה לא... מה זה לא רגיל לפסוק ככה? הרב הביא את זה בספרים שלו במאור ישראל, ובעוד מקומות הביא את זה, וחזק את הדלו, נכון? ההלכה לא כדבריו. מה תגידו? אני רוצה להחביר, שיביש, בן תורה. רוצה להחביר, לעשות כמו הרמב״ם, לבאר את זה מן העולם. תדעו שהחומרה הזו, זה אסור להחביר. למה? כתוב לגבי פירות שביעית. לכם יהיה לאוכלה ולא להפסד. אם זה קדושת שביעית, לכם יהיה לאוכלה ולא להפסד. תאכל את זה מהר. כבר הגיע הזמן של הביעור, אתה לא... לנו, אין את האיסור הזה לכם יהיה נוכלה ולא נפסד, לפי הרמב״ם, אבל לפי כל הראשונים, יש את האיסור הזה. רוב הראשונים, מי שיעשה דבר כזה, זרוק את הפירות האלו נהיה במלח, עובר על האיסור לכם יהיה נוכלה ולא נפסד. אז זה אפשר להחמיר? אי אפשר להחמיר. מה צריכים לעשות? כמו שאמר, מהרם בן חביב, שמנהג ראשונם היה לעשות כמו דעת, רוב הראשונים. גם אצלנו, בגבי להקדים שאין ברכותיהם שמות, אם צריך להקדים את החביב, או איזה מהם שירצה. להרמב״ם, הקדים את החביב. למרן השולחן ערוך, איזה מהם שירצה. למה? יקשו על הרב, על בית יוסף וגם על הרב. למה ככה הלכה? כמו הרמב״ם צריך לפסוק. התשובה היא, כמו שהרמב״ם הוא נגד רוב הראשונים, הלכה כמו רוב הראשונים. אם היה עריף, יש שתי עמודי הוראה, עריף והרמב״ם. אין לנו עריף בנושא הזה. יש רמב״ם נגד הראש. מקרה כזה עושים אחרי כמו רוב הראשונים. יש בפרקי יוסף שמרן אחידה. בסימן סמך א', הוא כותב שמרן בן יוסף בעצמו אמר, כשאני כותב הלכה בסתם ויש, הלכה כסתם. זה המקרה שלנו. סעיף א', מרן כותב, תדיר לזה שאין בחותיהם שמות, אין מה שרצה ייקח. סעיף ב', מביא את הרמב״ם, זה סתם ויש. מרן בעצמו אמר, כשאני כותב סתם ויש, הלכה כמו סתם. וזה נעלם בעיני הקודשו של הרב אור לציון, גם הוא לא ראה את הפרקי יוסף הזה, הוא כותב צריכים לחוש, לכתחילה, לשומרים, רק בשעת הדחק, מדעבד, כמו הסתם. הוא לא ראה את הברכי יוסף הזה בסימן סמך א', שהוא כותב מפורש, שאלו את מרן פה אל פה, מרן בעצמו, בית יוסף, בעצמו אמר לך, דעתי כמו הסתם, וגמרנו. יש לזה עוד ראיות, צריך ידיעת התורה. מרן לא היה כמו שהקיף את כל התורה כולה. ידע גם בכללים, גם בראשונים, גם באחרונים, אף אחד לא יכול לעמוד כנגד מרן.
ברן או גדולי הדור האחרים, כמו זלמן נויבך, הרב אלישיב, הרב אוזנר, לגדולי הדור שלנו, מי יכול להשתוות אליהם בדור שלנו? גדולי העולם צריך להתבטל כלפי הדעות שלהם. לכן הלכה כמו שמרן כתב, ברן בשולחן ערוך וגם ברן בחזון עובדיה, וגם בלקוט יוסף כתוב את זה, שאין ביכולתיהם שוות, איזה מהם שירצה יגדיל. יש עוד מחלוקת, יש לך פירות העץ ופירות האדמה, מה יעשה? צריך לברך קודם כל העץ, אשכנזים מקפידים בזה. כן, קודם כל העץ, יש לה את הראשי תובות, מגע אש, כן? אנחנו הספרדים, זה דעת הבהג. מערכות גדולות סובר, להקדים העץ. מרן פוסק לא ככה. יש לי העץ והאדמה, מה שרצה יקדים. הרבה לא יודעים את זה. הרבה באים, יש לך פירות העץ, פירות האדמה, קודם כל העץ, קודם כל העץ. זה לא נכון. מי שרוצה להראות שהוא תמיד חכם, שהוא למד הלכות, ייקח דווקא בננה. איזה מהם שירצה יקדים. למה? כי שהם חותיהם שוות, אין בזה דיני קדימה. ההלכה לא כמו דעת הבאג, זה דעת רוב הראשונים. זה הריף, זה הראש, הבן חננר, הבן גאון, הרשב"א, ספר אשכול, הרוויה, זרוע, מאירי, רוב הראשונים כך סוברים. שאיזה מהם שירצה יקדים. ההלכה כמו רוב הראשונים. גם בתוך שבעת המילים, יש ביניהם סדר קדימה. גמרא ברכות. מ"ם עמוד ב' ומ"א עמוד א'. קודם כל אמרתי לכם בזונות, זה חיטה וסערה, בזונות. סערה זה לא בירה, בירה זה הרוב מים. אנחנו לא צריכים לשתות בירה. יש, עשו סדר של ט"ו בשבט, ושחולו לנו גם כן את זה, שם כתוב ששתי יין וברך הגפן. אחר כך עוד דברים, בסוף בסוף, מביא לו שאר משקאות, ויברך שהכל. צריך להדגיש, זה לא מדויק, להדגיש, אם הוא שתה יין, והכל נוצא בשולחן לפניו, הוא פותר שאר משקיעים, יראה שהכל, יעשה ברכה לבטלה. אלא אם לא שאתה יין, וכולם אוהבים יין, ברן היה אוהב יין, לא היה אוהב. כל... מביא דברים אחרים, אז יברך הזה שהכל יהיה בדורו. אבל אם שאתה יין, לא יברך. טוב. יצא להביא דינו כמו יין. מחלוקת הרב והרב אלישיב בנושא הזה, הרבה שאומר, זה לא נקרא יין, זה לא יין משמח לבא מנוש. מי משתכר במיץ ענבים? כמה שישתה לא יש שיקור. הרב אומר, לא, סוף סוף זה יין. אפילו יין מבושל, זה נקרא יין. יין מפוסטר, זה נקרא יין. דווקא מילה לגבי מקט, הטוב והמיטיב. אדם שעשה קידוש על מיץ ענבים, ואחר כך יש לו לפניו יין, והוא דעתו על היין. לא שהוא נמלח. בדרך כלל, אדם עושה קידוש על מיץ ענבים, הוא נמלח מלהביא אשתו ליין. אחר כך מביאים לו את היין. זה משהו אחר לגמרי, יין מיץ ענבים שני דברים נפרדים. כותב בשו"ת בית יהודה של הגאון רבי יהודה עייש, אם יביאו לפניו ואחר כך יין, אבי כן נמלח, מברך הגפן על היין. ממילא אין הטוב והמתים. לא שייך לברך שתי ברכות, הגפן והטוב והמתים. לכן נברך רק הגפן לבד. אבל אם זה לפניו, והוא לא נמלח, עשה קידוש על מיץ ענבים, הוא דעתו היה, יש לו את אחר כך מהיין. מברך הכת הטוב והמתים לפי כל התנאים. מרן לא נהג בזה הרבה, כי צריך כמה תנאים, שיהיה עוד מישהו, הטוב והאמיתי, לא משנה אם זה אשתו, אחד מבני משפחתו, יהיה איתו עוד מישהו. צריך גם כן שיהיה בתוך סעודה, לא סתם, יש אומרים, קבעו לשתות, זה כמו בתוך סעודה, הלכה לא ככה. הלכה צריך שיהיה בתוך סעודה. יש אומרים, צריך שיהיה יין משובח יותר. אנחנו לא מקפידים בזה, העיקר שלא יהיה גרוע יותר, זה העיקר. אם גרוע יותר, לא יכול לברך. אני הייתי נוכח פעם שאחד מראשי ש"ס ביקש מהרב שיעשה איתו הטוב האמיתיב. הוא היה חביב אצל מרן, אין לי ככה להגיד, מי יכול כזה להגיד לרב, למרן, אבל הוא היה מקורב. הרב, נעשה הטוב האמיתיב. זכר עליו הרב, אומר, בשבילי זה לא הטוב ולא האמיתיב. הרב לא היה רגיל לברך את הברכה הזו. אני לא זוכר שמרן ברך את הברכה הזו. אמרו לי שכן, אני לא ראיתי אבל. שמרן ברך, יש כל מיני פרטים. יש שישה, שבעה תנאים יש, ואתה מברכים את הברכה הזו. כולם מקים בכל התנאים האלו. אם לא יהיה עוד מישהו, אם לא יהיה בתוך הסעודה, אם היה לשני יותר גרוע. כל מיני תנאים שיש, זה חב שלום יהיה בכלל לבטלה. לכן לא נהגנו בדבר הזה. יש כאלה שמקים בזה, מי שמקים בזה, בסדר. אין בזה איסור. שדעת כל התנאים, יברך הגפן בקידוש, ואחר כך יברך הטוב והמתים. אבל אם נמלח, הוא אמר, מה הם האחרונים? די, גמרנו, לא רוצה לשתות יותר יין, שום דבר. הוא ראה שהראש שלו מסתובב כבר. ואמר, אני נמלח.
תביא מים אחרונים, פתאום הביאו לו מהשכנים, איזה יין משובח, אין לנו שבח, מי שמבין בזה. מביאים לו, הוא נמלח, צריך לברך הגפן. הגפן, יש הגפן במקד טוב המתים, אין שני מכות ביחד. לכן לברך הגפן, טוב המתים, לא יברך. טוב, אם יש יין על השולחן, ויש לו תמרים, שבעת המינים, יין זה גפן, נכון? גפן תנה ורימון, ויש לו תמרים, תמרים, זה שני לארץ בתרה, ארץ חיטה וסורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש. מה זה דבש? זה לא דבש דבורים, זה יוצא מהארץ, אלא דבש תמרים, ודאי. אז זה שני לארץ בתרה. גפן זה יותר חשוב. לכן, יש לך יין, יש לך תמרים, יש בזה מחלוקת. יש אומרים, גפן זה קובע ברכה לעצמה, בחתונה בברכים על גפן, ברית מילה על גפן, בקוסם, בקת המזון, על גפן, שיר הברכות, על גפן, זה קובע ברכה לעצמה, או בכל המיץ, כל הפירות, המיץ שהכל, ירד דרגה, בענבים עולה דרגה, נהיה בורא פרי, הגפן, זה קובע ברכה לעצמה. רבנו פרץ סובר, כמה שגפן קובע ברכה לעצמה, יש לך גפן ותמרים, קודם כל גפן, ואחר כך תמרים. בא בית יוסף, מביא את רבנו פרץ הזה, זה אחד מהראשונים, רבנו פרץ, מביא אותו שיין קודם, וכותב, אבל העולם לא נהגו ככה. יש להם סדר קדימה, זה שני לבטרה, וזה שלישי לארץ כמה, שני קודם לשלישי. לכן קודם כל תמרים, לדבר אני, יש לפניו רק שבעת המינים, שבחותיהם שוות, רימון, תמרים, מה ששבעת המינים, וגפן. לפי רבנו פרץ, יין קודם. לפי הבית יוסף, מנהג העולם, תמיד מקדפים את התמרים. יש מי שהבין, ברכת השם, שההלכה כמו רבנו פרץ. למה? כי מרן בתוסף הביא את רבנו פרץ, הביא מה שיקשו עליו, וכתב ליישב את דבריו. למה אתה מיישב את דבריו? משמע שמסכים רבנו פרץ, שיין כותב. ולכן הוא מעיר על ילקות יוסף. למה כתבנו לפני הרבה שנים בקות יוסף, שתמרים ויין, תמרים קודמים. בתוסף, אבל זה לא נכון, הוא לא צודק. ותוסף יישב את הדעת רבנו פרץ, כדי ליישב את דבריו. אבל הוא מסיים עוד הפעם, חוזר, אבל העולם אין סוברים כן. אבל אתה מתעלם במילים האלו. אבל העולם אין סוברים כן. מה זאת אומרת? לעולם, תמרים קודמים ליין. ככה הלכה למעשה. יש לי יין ויש לי תמרים, קודם כל תמרים ואחר כך יין. יש לפניו פרי חדש שרווחים עליו בקעת שהחיינו. ויש לפניו פרי שבעת המילים. פרי חדש, נגיד מנגו, סברס, משהו שהוא יודע שזה פרי חדש, לא מגיע מהקפאה, ומחים שחיינו, והשני פרי שבעת המינים. מה יקדים? יש אחד ברבני אמריקה, שוט לב אברהם, הוא תמיד חכם גדול, הוא כותב, יקדים לברך שחיינו, בורא פרי העץ, ברוך אתה השם, אחר כך שחיינו, ככה מנהג שלנו, יש עושים הפוך, קודם כל שחיינו, ואחר כך בורא פרי העץ. אנחנו רוצים להראות שזה לא נקרא הפסק, חדש ההלכה, שכולם ידעו שככה הלכה, כי זה צורך העניין, ולכן קודם כל בורא פרי העץ, ואחר כך, אם זה ירקות חדשות, אז בורא פרי האדמה, ואחר כך שחיינו. אומר הלב אברהם, יגדים לברך הפרי החדש, שלא שבעת המינים, שכדי שני ברכות, זה שחיינו, והשני בשעת המינים, אחר כך יעשה. יש שוט שרגע המאיר, הוא חולק על זה. הוא כותב, לא, יגדים לברך שבעת המינים, גם שיש לך את הפרי החדש. יש לזה מחלוקת, הרב החזון ובדיה כתב מה שכתב, כל אחד יראה, אבל יש רשבץ, שמרן לא הביא אותו, זה נס חנוכה, נס פורים, עוד נעזד לזה, מרן לא הביא אותו. הרשבץ כותב, אם זה חביב, הפרי שחיינו, הוא חביב עליך, אז תברך העץ ושחיינו, אחר כך שבעת המינים. אבל אם הוא לא חביב, שבעת המינים קודם ושחיינו. פה זה שתי ברכות, ריבוי, שתי ברכות יש, פה זה ברכה אחת, אז תקדים לכאורת פרי חדש, זה מסייע לפסקים שחולקו, יש ספר עובר אורח, של הגאון רעדרת, הוא גם מודע בנושא הזה, והוא לא הזכיר את הרשבץ, מעניין, גם אין לו אינם הרשבץ, הוא גם פסק כמו לב אברהם, המחילה מכבודה. אני סיפרתי היום שהייתי בשבת ברעננה, על הספר הזה, לב אברהם, תשמעו סיפור יפה. לפני אולי 40 שנה, מרן כתב איזו הלכה בעניין דלת שנפתחת באופן אוטומטית. אדם מתקרב, שאו שערים אשריכם, הדלת נפתחת. אדם לא ידע, מתקרב בדלת הזו, נפתחת דלת.
מה יעשה? יעמוד שם, יושב בשער המלך, אם יתקדם, יסגור. יותר מזה, הוא נענה עכשיו מעשה שבת. בגלל שהוא יתקרב, יפתחו דלתות. מי דן בזה? לפני 40 שנה, בערך, מרן חשב על זה, מי דן בזה, מי דן? איפה זה כתוב? כתוב ברשב"א? איפה זה כתוב? היה דלת שנפתחת? אב חיפש ולא מצא. הנה בחלום הלילה, תשמעו סיפור מדהים, מחזק באמונה. חלום הלילה, הרב רואה בחלום ספר באר אברהם, שהוא דן בנושא הזה. דלתות שנפתחות באופן אוטומטי, אם אפשר להיכנס או לא, בחלום ראה את הדבר, שמח, קם בבוקר, זה היה בצבא למעלה, גבוה הספר הזה. הרב טיפס על הכיסא ולקח את הספר הזה, באר אברהם. מה? זה אחיו של הגאון מווילנה. איפה הגאון מווילנה היה דלתות נפתחות? החלומות שם מדברו, הרב התאכזב. עד שחלם, עד שראה, פתאום רואה, זה לא נכון. לקח את הספר ונאנח והחזיר את זה. בא להחזיר את זה, יש משהו שמתקפל, מעכב, דוחף, לא נכנס. מה היה שם? היה ספר לב אברהם. נכנס בפנים, לא, הרב הוציא אותו, שנכניס את הספר, הוציא אותו, פתח, נפתח לדבוק המקום שראה בחלום. מילה מילה את כל מה שהוא ראה בחלום על דלתות, ראה את זה שם. הייתה אצלי לפני כמה שנים, ציפי לבני. היא איתה טובה מאחרים, כן? הייתה אצלי, רציתי להחזיר אותה בתשובה. היא באה עם לבוש של בית יעקב, רציתי להחזיר אותה בתשובה, ואתה בואי נחזק אותך באמונה. תשמעו סיפור מדהים על הרב, איך שהרב חלם את החלום הזה. הייתה אבובה. אתה מעיד ככה? אני מעיד, מה יכול? אני לא חלמתי, אבל הרב חלם וראה את זה. וסיפרתי לה עוד סיפור, שזה מחזק עוד, שהרב היה גם פה בחוב אלקנה, לפני 50 וכמה שנים. ברם בלילה ישב למד ריבש, ראה סתירה בסימן למדי, סימן קופצת יתק, וחשב עכשיו את הרץ, וכתב איזה תירוץ, והלך לישון. בלילה בא אליו הריבש בחלום, זקנו על טבורו. שלום עליך, אני רבי יצחק בר ששת, הריבש, תנוח דעתך, שנחת דעתי. מה שתרצת אותי, רמסתי על זה מסימן זה וזה וזה. טוב, הרב קם בבוקר, בדרך כלל מרן היה נוהג כמו הפשט. לא כמו המקובלים, אנשים משגעים אותם למקובלים, אלא כמו הפשט. היה מתלבש, הולך לשירותים, רק אחר כך אותו לידיים. אותו לידיים לפני כן, הוא יכול לברך, תת ידיים, עבר לעשייתן, הוא צריך שירותים, איך יכול לברך? זו חומרה הבאה לידי כולה. לכן הרב היה מתלבש, הולך לשירותים, למטבח, נותן ידיים. אותו בוקר, הרב, עם הבגד שינה שלו, רץ שם למטבח, נתן ידיים, ורץ לספרייה. לקח כיסא, הביא שוט הריבש. מעיין פה, מעיין שם, מעיין שם, שם מקומות. עיין בהם, שמח, ברוך השם, ברוך השם, סגר את הספר. הבנים, היה עליו השלום אחר יעקב אחי, הוא היה עדיין לפני החתונה, הוא היה בבית. אבא, מה זה, מה זה, מה? מה אכפת לך? סקרן, מה אכפת לך? לא רצה לענות לו. אבל אנחנו האחים, עזרנו לאחר יעקב. אבא, תגיד, תגיד, מה יעשו? מה יעשה פה? הוא ראה שאנחנו דודיקים, לא היה נבירה, בואו אספר לכם. טוב, בלילה, אתם כבר ישנתם כבר, שתיים בלילה. אתם ישנתי ולמדתי הריבש, וראיתי סתירה. מנהג עוקר דין, לא מוקר דין, איזה מקום מנהג עוקר, איזה... ראיתי סתירה בדברים, והייתי צריך ליישב את זה. וכתבתי בצד בעת, דירה ליישב כך וכך. בחלום הלילה, בא אליי ריבש אומר לי, בסימן פלוני כתבתי ככה. קדתי בבוקר, פתחתי את הסימן שאמר לי בחלום, בדיוק מה שאמר לי בחלום, כתוב בסימן. מתי יש קדוש ברוך הוא עולם? או אין בורא לעולם? יש אמונה? לא יודע למה היא לא חזרה בתשובה, לא חזרה בתשובה. אבל זה מחזק באמונה בקדוש ברוך הוא. תספר את זה בערכים, שם תספר את החלומים האלו. זה מחזק באמונה ביראת שמיים. ברוך אדם, למה בן ואמן. אברהם יצחק ויעקב, משה אהרן דוד ושלמה. הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור דרך תחנות צ'אנס שלום בן לטיפה, רוח השם תנחם בגן עדן.